דואט ההתנתקות. הניצחון של צהל. התקומה הפכה לירוקה. אני רואה את הכותרת. תמרה וייס, לשיר עם האויב. מה קרה? יש לי דבורה עליי? מלח, מלח, מלח. כן, תמר, איך אפשר לעזור לך? היי. עזרתם מספיק, תודה. מה את לחוצה? היא לא שמעה כלום. לא שמעה כלום? היא הייתה מילימטר ממך. אתה עם השטויות שלך, דואט ההתנתקות. די, קרין.